תתקשרו והצטרפו ל9 מיליון. גם תוכלו לחסוך כסף בביטוח מקיף לרכב, וגם תענו מחודש מתנה. 03 9 מיליון. חזרנו באולפן בתל אביב. אנחנו רוצים לשוחח עם דוקטור שירי דניאלס, המנהלת המקצועית של ער"ן, קו הטלפון המפורסם לעזרה נפשית ראשונה. שלום לך. דוקטור דניאלס, שומעת אותנו? כן, קצת מתקשים לשמוע אותה. מצוין. אני שומעת. ספרי לי קצת מה קורה אצלכם בימים האחרונים, וזה כבר לא רק אזור הדרום, אני מניחה, פניות בהחלט לא. נכון, אנחנו בימים האחרונים מרגישים מגויסים גם אנחנו, מעין מד"א של הנפש. אנחנו מקבלים אלפי שיחות מאזרחים בכל רחבי הארץ, היות שהחרדה חוצה גבולות והיא לא לוקלית, ואנחנו רואים את זה על הקו, גם תושבי הדרום וגם תושבי המרכז, הורים וגם ילדים צעירים, מרימים טלפון ולא נשארים לבד, גם ברגעים קשים, וזה מרגש ומחמם את הלב למרות המצוקה הגדולה. ומעבר לעובדה שאתם שם, מה בעצם אתם אומרים להם, מייעצים להם? ואולי ניקח את המקרה הקלאסי ביותר, הורים מול ילדים בימים האלה נוכח האזעקות. קודם כל צריך לדעת שכשאנחנו ניגשים להרגיע מישהו, קל וחומר ילד, מאוד חשוב מה נשדר. ילדים זקוקים לעוגן, הם זקוקים ליציבות, ולכן ההמלצה הראשונה שלנו להורים תהיה למצוא ערוץ, להירגע, למצוא אנשים משמעותיים, עוגנים בסביבה שלהם, ולא לגשת לשוחח עם ילדים לפני שהם עצמם מרגישים בשליטה ורגועים. אם אחד ההורים נסער יותר, עדיף שבן הזוג יעשה את זה. מה שחשוב לעשות זה קודם כל להרבות במגע, בחיבוקים, בעידוד, להקשיב לילד בלי לשפוט אותו, בלי להעביר ביקורת, ולתת לו ערוץ ביטוי באופן שהכי נוח לו. יש ילדים שיותר ורבליים, יש ילדים שמעדיפים להתבטא בעזרת יצירה, בעזרת הבעה בערוץ אחר, בעזרת נגינה. כל דבר בעצם מתאים וטוב. אין דרך אחת להתמודד עם חרדה, אין פתרון אחד נכון ואין אחר שאינו נכון. החוכמה היא למצוא את ערוץ ההתמודדות שמתאים לך, וזה מה שהמתנדבים שלנו עושים בעצם יום-יום, שעה-שעה, 24 שעות ביממה, עם כל הפונים. הם יושבים וחושבים יחד מה נכון עבורם, איך הם צלחו משברים אחרים, מה עשה להם טוב, מי משמעותי בסביבה, ואיך נכון להם עכשיו לפעול. כי כשאנחנו במצוקה אנחנו רואים את הדברים בשחור ולבן. כשאנחנו מרימים טלפון, אז תחושת חוסר השליטה קצת מתפוגגת, ואני בעצם מרגיש שכשאני מחייג את המספר 1201, או מקליד באינטרנט את האתר של ער"ן, אני כבר לוקח שליטה על החיים שלי, אני כבר עושה צעד בכיוון של להיות חזק ולהיות מתמודד. בקשת העזרה היא לפעמים חצי מהפתרון, ואת באמת, כשהם מדברים איתך זה נשמע נורא מרגיע, אבל אנחנו מדברות כאן באטמוספירה הרגועה, ושם בשטח זה לא קל לתרגם את זה. יש ודאי הרבה תסכול של הורים מול ילדים שרואים אותם נשברים, שרואים אותם עצבניים. זה לא פשוט. יש תסכול, אבל עדיין החדשות הטובות הן שהתופעות הן נורמטיביות. הורים הם לא לא סופרמן ולא סופרוומן. גם להורים יש רגעי משבר, וטוב לשתף את הילדים גם בפחד שלהם. אבל עדיין לזכור שאנחנו בתפקיד כהורים. כלומר, מותר לנו להיות פגיעים, מותר לנו להגיד שאנחנו מפחדים, אבל באותו זמן ובאותה נשימה להגיד, אני פה איתך, אני אעזור לך, ביחד אנחנו נצא מזה. אנחנו חזקים, יש מי שמגן עלינו, יש לנו כלים להתמודד, עברנו כבר מצבים קשים בחיים, ונעבור גם את זה. זה בעצם ההבדל, להיות פגיע, להכיל את הכאב, אבל עדיין להעביר מסר של תקווה. כי חוסר התקווה היא זו שגורמת את הנזק הגדול ביותר, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות על הקווים שלנו בער"ן, שמהצד השני יושבים מתנדבים שהם בדיוק כמו האזרחים, גם הם תושבי הדרום בחלקם, הם בכל רחבי הארץ, בסניף תל אביב, בסניף ירושלים, בסניף באר שבע, בשאר סניפי ער"ן, הם פשוט מדברים בגובה העיניים, כאזרחים לאזרחים, כאדם לאדם, וזאת הגדולה. זה וגם הזמינות הגדולה. כי כשאני במשבר, אני רוצה שמישהו יענה לי מיד. כמו שאת אומרת, כשהילד לא מפסיק לבכות, אני מחפש פתרון. יש פתרונות, אבל אני רוצה אותו עכשיו, ולכן להרים טלפון בכל זמן, זה הפתרון. תודה רבה, ערן. תודה רבה על השיחה הזו שבוע.